מוזר. תכלס אין לי מושג איך עושה... איך הגעת לזה? כאילו איך עושה סלאב? מה זה השטות הזאת? מה קשור מה שזה? אז תנקה אותם, תעשה ככה. תנקה אותם. אמרתי לה, את יודעת מה זה סלאב? אז היא אמרה לי לא. אז אמרתי לה, את לא יודעת מה זה ביצי סלאב? זה ביצי צו. אז אמרתי לה, זה ביצים של של צו. צו. אז היא אמרה, לא, אין מצב. ואז התקשרנו אליך לשאול אתכם, אתה יודע מה זה. איך עושה סלאב? ואז אמרת לנו שזה עוף. איך עושה העוף הזה? אני לא יודעת. כרגע עשית. לא, זה הרעש של הכנפיים. יש מצב שזה ממסל פסיבי. לא, מקודם עשיתי אבל את כאילו... עושה את זה נורא יפה. כן, כל הרוח עוברת אני דרגה. משקיעה. כן, עשית גם הוא כזה. מקודם שהוא בקע מהביצה. אז הוא עושה כזה צ'יפ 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 ואז... וואי! ככה אתה דוהה, כשאתה כבר מגיע לגובה. אבל סלאב זה לא אפרוח, אני לא מבינה.